טוב, אז אני רוצה לסכם את הכנס ונעשה את זה באמת בקצרה, ואני רוצה להתחיל בכמה דברי תודה באמת לאנשים שבזכותם יש לנו את הכנס הזה. אני אתחיל עם קרן סינגר שבמשך הרבה מאוד שנים דואגת לכך שיהיה כנס שידון בסוגיות החשובות ביותר לחברה הישראלית, ובאמת המחויבות שלהם למדינת ישראל ולמחקר שמשנה מדיניות בישראל הוא מאוד משמעותי, והמון תודה להם. תודה רבה למכללה האקדמית תל אביב יפו שאירחה אותנו היום. תודה רבה לכל הדוברים והדוברות שהיו איתנו בכנס. תודה רבה לצוות של גו-קאסט שנמצא איתנו, עידן, שרון, סיני ושמוליק. תודה ליוסי שמצלם, ותודה רבה לצוות של מרכז טאוב שאנחנו ללא חברת הפקה אלא עושים את זה בעצמנו, ובמיוחד למירה, נוגה, חדווה, חן ואלה. ועם זה אני אגיד כמה דברים לסיכום. אני רגע אתחיל עם אני חושב שתפיסת הביטחון, מירי, אני מתחבר רגע לדברים שלך. יש פה הביטחון הלאומי שלנו הוא גם מאוד תלוי בסוגיות של הביטחון החברתי, וככל שיהיה לנו שירות ציבורי חזק יותר, מדינת ישראל תהיה חזקה יותר, ואני חושב שזאת היא סוגיה מאוד משמעותית שעלתה, ואנחנו צריכים את הממשלה ואת הפקידים הכי טובים שיכולים להיות כדי לשמור על מדינת ישראל ולהמשיך ולקדם אותה. ולכל אחד אגב אני אומר את הפרספקטיבה שלי, לאו דווקא מה שאנשים אמרו, אלא איך אני בא ומחבר את הדברים. אצל פרופסור הרשקוביץ באמת החשיבה של רגע הניגוד בין איך שנראה כניסה לשירות המדינה לבין איך שההיגיון או איך שאנחנו חושבים שדברים צריכים להיות. אני אגיד בנוסף שיש פה גם, זה הרבה תלוי בנו, איך משנים את הדברים. זה בסוף ידי האדם קבעו את הנהלים ואת הכללים, ובאותה מידה גם אפשר לשנות אותם, אבל גם פה החשיבות של שירות המדינה כשדרה המקצועית של המדינה. ואני חושב כסוגיות של זיהוי של דברים שמשתנים בשירות המדינה, זה גם מה שחשוב לדור שנכנס בין קביעות למוביליות וגם בינה מלאכותית, איך בינה מלאכותית הולכת להשפיע על שירות המדינה. דיברנו על זה בכנס של שנה שעברה בצורה נרחבת, מאז הרבה מאוד דברים השתנו, וגם במדינה אגב עושים הרבה יותר דברים לעובדי מדינה סביב בינה מלאכותית. האם אנחנו במקום הנכון? כנראה שלא, ויש עוד הרבה מאוד מה לעשות. אבי, בדברים שלך אני אומר, לקחתי רגע שני דברים. אחד, סוגיית הצעירים, מה קורה לאחוז הצעירים, ואני אומר, אנחנו לא רוצים גם שכולם יהיו צעירים, אבל אם אנחנו נמצאים היום באחוזים הולכים ויורדים לעומת מקומות אחרים, אולי זה איזשהו תמרור שצריכים לשים לב אליו ולבדוק מה כן אפשר לעשות בנושא הזה, וגם על המנגנונים של יעילות ואפקטיביות, מה אנחנו צריכים ומה OECD אומר לגבי יעילות ואפקטיביות. ואני חושב שהממשלה לא מספיק טובה בלמדוד את עצמה וביעילות ובאפקטיביות שלה, ונעשים פה הרבה מאוד מאמצים. גם יש פה את אגף ממשל וחברה במשרד ראש הממשלה שדוחף את הדברים האלה כל הזמן, ויש פה עוד הרבה מאוד עשייה גם בנושא הזה. זה שיש פה ציטוטים על אחוזי הביצוע של משרדים שונים, זה לא היה בעבר, ואני חושב שצריכים להמשיך ולדחוף כמה שיותר את המקום הזה של מדידה והערכה. מבחינת ההרצאה של טאקי אני אגיד כמה דברים. אני חושב שהמקום אנחנו לא יכולים להתחרות על שכר, אבל אנחנו יכולים להתחרות על הערך ועל השליחות, וזה מקום שהמגזר הציבורי מציע, זה מאוד משמעותי. קטע שלא הראינו לכם, זה הוא הראה לנו, הוא אמר, אתם רוצים לראות את הרשימה שלי של ההרצאה? אז הוא הראה לנו שזה הנוט שלו היה להרצאה של Local, Linear, Speed ו-Scale, ואני חושב שהמילים האלה מאוד מאוד משמעותיות, ובאמת אנחנו נמצאים במציאות שמשתנה, וזה מאוד מאוד משמעותי. וגם סביב כמסר אחר, אנחנו היום ביום האיטי ביותר ביחס להמשך החיים שלנו, קצב השינוי הוא מאוד מאוד גדול, וגם שירות המדינה והמגזר הציבורי צריך להשתנות במקומות האלה. והנקודה האחרונה שגם משמעותית שלקחתי זה שהוא אמר, אין פתרונות, יש טרייד-אופס. ואני חושב שזה משהו שאנחנו צריכים להבין, אין את פתרון קסם בהרבה מאוד מקומות, אנחנו צריכים למצוא את האיזונים הנכונים, צריך לנהל את הסיכונים. הרבה דברים שנחליט במקומות האלה, יהיה להם מחיר, והם לא יהיו מושלמים, אבל אנחנו נרוויח גם הרבה דברים אחרים, ואנחנו היום לפי דעתי לא מספיק במקום הזה של לעשות ולמצוא את הטרייד-אופס הנכונים. אמי דיברה על דמות משרתת הציבור. אני חושב שהייתה השאלה של מה החזון היום של מישהו שנכנס לשירות המדינה, הוא רוצה להיכנס לשירות המדינה, מה הוא רואה לפניו ומה הקריירה שהוא רואה לעצמו. סביב תפקיד הנציבות, תפקיד הנציבות אולי צריך להיות
אולי אם יש תפקיד אחד לנציבות, זה שהאנשים הבכירים בשירות המדינה יהיו האנשים המעולים ביותר שצריכים להיות. לשים לב מה קורה בתקופה האחרונה, מי נכנס ומי יוצא לשירות המדינה. וגם סוגיה שעלתה בהמשך, שאולי במדינה, אולי המחאה החברתית הבאה, או סוגיה משמעותית שבגללה אנשים צריכים לצאת לרחובות ולא מספיק מבינים, זה סוגיה של נציב שירות המדינה והחשיבות הגדולה של ניהול ההון הציבורי בשירות המדינה. בפאנל שעסק במחסור בכוח אדם סימן שאלה, אני ואבי רבים אם צריך סימן שאלה או לא צריך סימן שאלה, אז עלו הסוגיות של מאפייני העובדים החדשים, וגם אגב הציפיות המשתנות של הציבור מהעובדים, שהולכות ומשתנות, הם מצפים יותר ויותר דברים שלאו דווקא תואמים למה שאותם עובדים באו ורוצים לעשות במערכת. וגם השאלה אגב, האם יש מחסור, או שאנחנו נמצאים במקום שפשוט לא מצליחים למלא את הצורך, וזה לא אותו דבר. אני אגיד רגע, אין מחסור בעובדים סוציאליים במדינת ישראל, יש הרבה מאוד אלפים רבים של עובדים סוציאליים במדינת ישראל שלא עובדים במקצוע של עבודה סוציאלית, ובחרו לא לעבוד במקצוע. אז אין מחסור בעובדים סוציאליים, יש מחסור באנשים שמוכנים לעבוד בעבודה סוציאלית במחלקות לשירותים חברתיים, והמסגור של הסוגיות האלה הוא מאוד מאוד חשוב, וזה גם כן עלה במושב. הסוגיות של כפתרונות, רגע נאמר, ודברים שצריכים לעשות, זה גם גמישות בהעסקה, גם האקוסיסטם ואיך אנחנו עושים פה תרבות ארגונית שמאפשרת לדור החדש להיכנס ולהשפיע. ושני דברים גם שנאמרו שבעצם אין פתרון אחד, יש פה בסוף הרבה מאוד דברים והרבה מאוד דברים שלובים שצריכים לעשות והם מאוד מאוד משמעותיים, וגם זה לא יקרה משמיים, צריכים לעבוד בזה. ואני חושב שגם אחד הדברים היפים שאנחנו רואים שיש אגף תכנון כוח אדם במשרד הבריאות, זה לא היה לפני כמה שנים. כלומר, המשרדים מבינים יותר ויותר שצריך לעשות את זה, אנחנו גם רואים יותר תוכניות צוערים ותוכניות שמתעסקות בדברים האלה, וזה מאוד משמעותי. לא הספקתי לשים במצגת תמונה של הפאנל שהיה עכשיו, אני זריז אומרים לי לפעמים, אבל לא עד כדי כך, אבל כן אני אגיד כמה נקודות שאני חושב שמשמעותיות שלקחתי, שאמון לא תמיד, הרבה פעמים אומרים משרת אמון לא שווה מקצועי. אני חושב שכן אפשר, שיש מקומות שאולי צריכים משרות אמון, ויכול להיות שזה גם משרות אמון של אנשים מקצועיים, שהם במקצוע שלהם לתפקיד, ויש לנו דוגמאות גם בממשלה בנושא הזה. גם פה חלק מהדברים שראינו זה לא גזרת גורל, אפשר להתנהל אחרת, זה מאוד תלוי באנשים שמובילים את זה. הסוגיה של לדבוק במקצועיות, זה היה מאוד מאוד משמעותי, ולהניע מתוך מטרה. אני חושב שכשאנחנו מסתכלים רגע איך אפשר לעשות דברים אחרת, אז קיבלנו פה כן דברים שאפשר לעשות אחרת, אבל אני אומר, זה מאוד תלוי באנשים עצמם, וזה גם מאוד תלוי ביחסים שנבנים, וזה אני רגע מוסיף את הגרם שלי, כי הרבה מאוד מהחוסר אמון של נבחרי הציבור בפקידים, נבע מתקופה שהפקידים לפעמים לא קיימו את מה שנבחרי הציבור רצו, אז נבחרי הציבור באו ונוקטים גם בצעדים מאוד מאוד דרמטיים, לפעמים יותר דרמטיים, כדי ליישם את המדיניות, ועל הדרך מאוד מחלישים את פקידי הציבור. ואני חושב שאנחנו צריכים לראות איך מוצאים מחדש את האיזונים האלה, כי אנחנו באמת רוצים לחיות במדינה שבה יש פקידי ציבור מאוד מאוד מקצועיים, שעומדים הכי טובים שיכולים להיות כמו שהם, היא אמרה, ואנחנו גם רוצים נבחרי ציבור שנבחרו על ידי הציבור או מונו על ידי הכנסת ויכולים לממש את המדיניות שלהם. וכל הדברים האלה ביחד, אני חושב, באים ומציגים לנו תמונה של מערכת ציבורית עם לא מעט אתגרים, אבל שכולם מבינים שנדרש שינוי, ויש צעדים אפשריים לשינוי, רק צריכים באמת לקבל את ההחלטות ולהבין שדברים שנשברים לוקח יותר זמן לבנות, ומשימת הבנייה צריכה להתחיל כמה שיותר מהר. ותודה אחרונה אני אגיד לכם, לקהל שבאמת ביום לא פשוט, שלא ברור איזה כביש פתוח וסגור, ואם אפשר לחזור הביתה או לא, הגעתם, ועל ההשתתפות באמת של כולכם בנושא הזה, ועל המחויבות של כולם לנושא. אז המון המון תודה לכם, והערה טכנית קטנה, מי שנשאר לאיזשהו מפגש מצומצם שאנחנו עושים בסוף, הוא יהיה עוד 20 דקות בחדר 132, אבל תודה רבה לכם, ומצפים לפגוש אתכם באירועים הבאים. תודה.